שחקנים כמו פול ג'ורג' שבאמת הרגל שלהם נשברת באמצע, mm -hmm. או גורדון היי וורד, או, או... הקרע באכילס של קווין דורנט ו... וקרעים ברצועה צולבת. פעם דבר כזה, היית חוזר מזה, היית יודע שאתה כבר לא תהיה אותו שחקן. כן. ובאמת השתנה ב... ב... בשנים האחרונות, בעשור האחרון, שפתאום, אתה יודע, קווין דורנט משחק יותר טוב אחרי הפציעה באכילס שלפניה. Okay. טוב, הוא, הוא ממש מקרה חריג, אנחנו יודעים שבדרך כלל... 90% מהשחקנים חוזרים לשחק, 10% לא חוזרים בכלל, מתוך ה-90, בערך 60% חוזרים לרמה שהם היו. אז זה כבר משהו חריג. בגדול, הטכנולוגיה השתנתה, במיוחד בעולם הרפואה, ב-30 שנה האחרונה אפילו 20 פלאים. ברמה של כאילו לפני 30 שנה מישהו היה נפצע בברך, לא היה MRI, היו נכנסים לברך לראות מה קרה. כאילו ברמה כזאת, זה היה... בדיוק, זה היה, בוא ניכנס, בוא נראה מה קרה.